של הקונפרנס ליג, שוב במישקולץ, בפולנים עם כדור מאוד מאוד מסוכן שנעצר אצל אלטמן. פותח טוב את העונה הזו עמרי אלטמן, מעביר כדור טוב לאמצע, עכשיו טוריאל בשמאל! רק תיתנו לו הזדמנות כזו, סתיו טוריאל, 1-0 הפועל תל אביב. אלטמן פותח טוב את העונה, פותח טוב את המשחק, מבשל את טוריאל, והשמאלית האדירה שלו עושה כאן 1-0 מוקדם. קוקין יש לו את היכולת עם הכדור בחלוקת מסירות מהאזור הזה של הקשר ההתקפי, בינתיים מצוין בלי הכדור. הנה החטיפה של בואטנג, עכשיו הקפצה הזאת של אלקוקין, טוב בלי הכדור, עוד יותר טוב עם הכדור, שער ענק של אלקוקין, 2-0 הפועל תל אביב. זה גול שיזכרו בו ויריצו ויקרינו, כי זה גול גדול. זה שער של סופרסטאר. אלקוקין הוא לא הכוכב הכי גדול של הפועל תל אביב, הוא לא פתח בהרכב בסיבוב הקודם, זה שער של סופרסטאר. צ'יקו, כדור נהדר עכשיו לטוריאל, מרים את הראש, מחפש את בואטנג, זו מסירה מצוינת, בואטנג עוצר, מוריד את זה לאלקוקין, הטיה אחת, אלקוקין כמעט כובש עוד אחד, אבל הפעם קובילק עוצר, תענוג לתביעה הפועל תל אביב. כדור ארוך לכיוונו של בואטנג, עולה גבוה, בואטנג מהיר יותר מכל שחקני ההגנה, ועכשיו החטיפה, אלקוקין יכול לכבוש, אלקוקין ממשיך, אלקוקין יקפיץ עוד אחד, לא! שוב עוצר אותו קובילק, אבל אלקוקין היום מזהה את הסכנה מהר יותר מכולם. נגיעה טובה עכשיו למרקוביץ', מרקוביץ' טועה בגדול, אלקוקין יש לו את בואטנג, נותן לו כדור מצוין, בואטנג מנסה בנגיעה, בואטנג כדור שעובר ליד הקורה, ושוב אלקוקין עם הבחירה הנכונה, התזמון הנכון, לא טועה היום. כן, והביצוע הנכון. פלקאו רואה את ההצטרפות של קוקו בצד ימין, הנה הקפצה לתוך הרחבה, זו הזדמנות, אלקוקין מוריד את זה לטוריאל בימין, שוב עם הבליחה, עם התקפת כדורגל נהדרת הפועל תל אביב, לקחה אוויר וכמעט עושה כאן את השלישי. צ'יקו בנגיעה, קוקו עכשיו עם מסירה טובה, טוריאל מכניס את זה טוב לשאן דה סילבה, מנסה לעבור, סילבה יכול לבעוט, הכל טוב עד הביתה האחרונה. לבסקי מקפיץ כדור מעניין, אבל ההגנה של הפועל מצליחה להרחיק גם את זה, אולי גם לצאת למתפרצת. עכשיו דאפה יגיע, דאפה יכול ללכת עד הסוף, דניאל דאפה 1-1, דאפה לימין, דאפה, אבל הכדור הזה נעדף על ידי קובילק. זה לא נגמר, שאן דה סילבה מנסה ביתה מרחוק, קובילק עוצר גם את זה, כדור מתגלגל לו לאט לחוץ, אבל הייתה פה הזדמנות יותר מגדולה לעשות 3-0, שזה מאוד מאוד משמעותי. דאפה קיבל מתנה, אנחנו רואים פה את הסוף, וזהו זה, בדיוק כמו בסיבוב הקודם,